פרופסור ג'וליה קריסטבה נולדה בשנת 1941 בעיר סליבן שבבולגריה. היא החלה את לימודיה באוניברסיטת סופיה בחוג לספרות צרפתית, ובהמשך עברה ללמוד בפריז בזכות מלגה שקיבלה מממשלת צרפת. בפריז של שנות ה-60 החלה קריסטבה בפיתוח צורות חדשות של שיח ביקורתי על המציאות. בהמשך היא חברה לקבוצת תלכל, שכללה הוגים כמו רולן ברף ומישל פוקו. קריסטבה תרמה רבות לפיתוח הגישה האנטי-פרוידיאנית בתחום הפסיכואנליטיקה ולפיתוח תיאוריות פמיניסטיות וחיזוק מעמד האישה. בשנת 2008 ייסדה את הפרס הבינלאומי על שם סימון דה בובואר לזכויות אדם וזכויות נשים. כיום היא פרופסור אמריטוס באוניברסיטת דידרו בפריז ואחת הדמויות הבולטות בתיאוריה הביקורתית העכשווית. קריסטבה זכתה לפרסים ותארי כבוד לרוב. היא ניהלה דיאלוג מעמיק עם דרך החשיבה היהודית ויצרה קשרים חמים ומתמשכים עם האקדמיה והחברה בישראל.